חבר'ה, תביאו, תשימו את זה פה על הבמה. על הבמה, אני רוצה... מה? אתם, מה אתם עושים פה? מה זאת אומרת מה עושים פה? אנחנו, יש מסיבת עיתונאים, לא? מה קרה לך, יונתן? זה בעוד שעה ורבע. כן, זה ההתרגשות, אנחנו נורא מתרגשים בנו ככה. זה נראה כאילו ישנת פה כל הלילה, מה קורה לכם? יאללה, החוצה, תתקלחו, תסדר גבות, אתה... איך אתם נראים סמרטוטי רצפה ממש? ויונתן, אם אתה רואה את אודי סניר, תשלח אותו לכאן.